מעולה. טוב, אז ברוכים הבאים למפגש הזום של החבורה. אנחנו היום מאוד שמחים לארח את כבוד הרב יצחק שילת, שהולך לדבר איתנו על נושא מאוד חשוב בתורת הרמב״ם. לכל מי שזה המפגש הראשון שלו עם החבורה, אנחנו בית מדרש פיזי ווירטואלי עם מטרה להנגיש את תורת ספרד לציבור, ואת כל מה שיש למורשת העשירה הזאת להציע לעולם היהודי בימינו. לאחר שסיימנו את סדרת הפתיחה של החבורה, השיעור היום הוא בעצם השיעור השני בלוז החורף שלנו, ואני מאוד ממליץ לכולם להיכנס לקבוצת הוואטסאפ, כך שתוכלו להתעדכן בכל הפעילויות שלנו, ואני אשלח גם קישור לקבוצה בתוך הצ'אט, כאן בזום. אם כן, אנחנו מתרגשים היום לשמוע שיעור מאת הרב יצחק שילת. הרב שילת הוא אחד המומחים הגדולים ביותר בימינו בתורת הרמב״ם, הוא ממייסדי ומראשי ישיבת ברכת משה במעלה אדומים, והוא ערך, תרגם והוציא לאור הרבה מכתבי הרמב״ם, כולל אגרותיו, הקדמתו למשנה, הקדמה למסכת אבות, מה שמכונה שמונה פרקים, וכן הוא גם הוציא לאחרונה את הרמב״ם המדויק, מהדורה מדויקת של המשנה תורה, ואני ממליץ מאוד לכולם לרכוש את הספרים שלו, לעיין בהם, ללמוד אותם. גם לי בבית יש את חלק מספריו, כאן לדוגמה, והוא הולך לדבר איתנו היום על הנושא של מתי נפרדו דרכיהם של הרמב״ם והפילוסופים, ונשאיר זמן בסוף לשאלות שלכם. אז תודה רבה לכבוד הרב, אני מעביר עכשיו את השרביט אליך. תודה רבה, ערב טוב לכולם. לכבוד הוא לי להשתתף בחבורה הזאת. אני, כשהמנחה עומד לדבר על השאלה, מה היא נקודת המפנה שבה בספרים הפילוסופיים של הרמב״ם, הוא נוטש את הפילוסופיה ועובר אל התורה, אל הדת. אולי הביטוי נוטש הוא קצת חריף, אבל כפי שנראה בהמשך, הוא לא חריף מדי, מפני שהרמב״ם אומר שנקודת המעבר הזאת מהתפיסה הפילוסופית, במיוחד האריסטוטלית, לאמונה היהודית, היא בבחינת מפלה שאין להם ממנה תקומה, כך הוא כותב. נפלו הפילוסופים, מפלה שאין להם ממנה תקומה. כלומר שיש פה באמת הבדל תהומי שצריך לעמוד עליו. אז קודם כל ידוע לכל שהרמב״ם מעריץ של אריסטו. זה כמו שהיום רב גדול התייחס לפיזיקאי דגול, זה לא יפתיע אותנו שהוא מעריץ את חוכמו, שהוא הגיע להישגים מדהימים במדע, כי הפילוסופיה בימי קדם הייתה חלק מהמדע, או במילים אחרות, הפילוסופיה כללה את המדע. פילוסופיה פירושו של דבר, כל המדעים, החל מתורת ההיגיון, לוגיקה, דרך מדעי המתמטיקה ומדעי הטבע, ואחריהם המטאפיזיקה, דהיינו, מה שאחר הטבע, שזה דיון במציאות של ישויות רוחניות, וגבוה מעל גבוה, מציאות השם, מציאות האל. זה היה הפילוסופיה, והפילוסופיה כמדע הייתה מושפעת רבות בצורה קריטית מאריסטו, מעבודותיו של אריסטו, בכל התחומים האלה, בכל התחומים, החל מתורת ההיגיון, וכלה במטאפיזיקה, הוא היה נחשב באמת לגדול המדע של העולם העתיק, וזה לא פלא שהרמב״ם מתייחס אליו בכבוד מופלג. אבל, ובשביל האבל הזה אנחנו צריכים קצת לזכור את המבנה של, אני רוצה לדבר על שמונה פרקים ועל מורה נבוכים, אבל נתחיל בשמונה פרקים שזה
חומר שיותר מוכר לכולם. כשלומדים את שמונה פרקים, אז חמשת הפרקים הראשונים הם בעצם כאלה שיכולים להתאים גם לגויים, גם למי שהשקפת העולם שלהם היא פילוסופית. מדוע? מפני שהרמב״ם עוסק שם בעצם במבנה נפש האדם, חלקי הנפש, מתאר אותם בתיאור שהוא מאוד אובייקטיבי, מודעי. הוא עוסק שם בתיקון המידות, כאשר תיקון המידות הוא מה שנקרא דרך האמצע, דרך האיזון, שבזה הוא כמעט הולך בדרכו של אריסטו להוציא הבדלים קטנים. אריסטו בספר האתיקה לניקומחוס, הוא בעצם מפתח את תורת האמצע הזאת שהרמב״ם משתמש בה. ואחר כך הוא מדבר על הכיוון של כל הפעילות האנושית אל תכלית אחת, שהיא ידיעת האל. גם זה מתאים לפילוסופים, כי הפילוסופים האמינו, חשבו, שתכלית האדם היא באמת הידיעה, תכלית האדם היא הדעת, ולהגיע להישגים של דעת, בלי להכיר את המטאפיזיקה, בלי להכיר את הישויות הרוחניות, בלי להכיר את מציאות הצחלים הנבדלים, או את הקדוש ברוך הוא, את האל, זה נקרא חוסר דעת. הדעת צריכה להגיע עד שם, ואדרבה, זה הפסגה של הדעת האנושית, להיות מסוגל להגיע להוכחת המציאות של הסיבה הראשונה, של האל שהוא המנהיג של המציאות. ואם כן, כל המהלך הזה, מפרק א' ועד פרק ה', הוא בעצם מהלך שמתאים לפילוסופים. והוא כבר מגיע שם לפסגה בפרק ה', שהיא לכוון את כל מעשיו של האדם לתכלית אחת, שהיא ידיעת השם. ואחר כך פתאום, לפתע פתאום, מופיע פרק שישי בשמונה פרקים, שאתה לא יודע מה הוא עושה שם. הפרק השישי עוסק בשאלה, מה עדיף? האם עדיף להיות מי שנוטה באופן טבעי, מרצון טוב, לעשיית הטוב, או שעדיף להיות מי שכובש את יצרו, שבעצם הוא לא רוצה לעשות את המעשים הנכונים והטובים, אבל הוא מושל בעצמו וכובש את יצרו. מי משניהם עדיף? זאת שאלה שאם היה לה מקום, היה צריך להיות מקומה אחרי הפרק השני, או הפרק השלישי, שהוא מדבר על כוחות הנפש. מה פתאום אחרי שהוא כבר גמר לדבר על התכלית של, של, של האדם, להגיע לידיעת ולכוון את כל מעשיו לידיעת השם, הוא פתאום מעלה את השאלה הזאת, מה עדיף להיות מי שעושה את הטוב מרצון ובאופן טבעי, או שהוא כובש את יצרו ומכריח את עצמו לעשות את הטוב? המיקום של השאלה הזאת הוא לא ברור, וגם התכלית של השאלה בינתיים לא ברורה. אבל כששומעים מה הרמב״ם עונה על השאלה הזאת, אז הוא אומר שיש שני סוגי מעשים טובים. יש המעשים הטובים האלה שהם מה שקראו חכמים מסוימים בשם המצוות השכליות. הרמב״ם לא אוהב את הכינוי הזה. הוא אומר, קצת מהחכמים האחרונים אשר חלו חולי המדברים על מותקה לימון, זה הפילוסופים הערבים. אז הוא אומר שהם מהחכמים שלנו שהלכו בעקבותיהם בעניינים מסוימים, הם קוראים מהמצוות האלה מצוות שכליות. מה הם מצוות שכליות? מצוות כמו לא תרצח ולא תגנוב וקבל את אביך ואת אמך וכולי, מצוות שהשכל מורה לעשות אותן. אבל לגבי המצוות השמעיות, שם הוא לא מאיר הערה על הביטוי הזה, הוא מקבל את הביטוי מצוות שמיות, והוא גם משתמש בו בעצמו במקום אחד בפרקי אבות, בפירוש לאבות. המצוות השמיות הם כאלה שאדם לא יכול להגיד, אני באופן טבעי נמשך אליהם, אני באופן טבעי מקיים אותן. אלא, מה אעשה? באבי שבשמיים גזר עליי. כלומר, אני בעצם הייתי מוכן לאכול בשר וחלב, מה רע בבשר וחלב?
אבל מה יעשה אבי שבשמיים גזר עליי? אז כאן בעצם מופיע מושג שהוא מושג קריטי בתפיסת העולם של הרמב״ם, השמעיות, דהיינו, ההתגלות. התגלות של הקדוש ברוך הוא אל האדם, שנותן לו מצוות. המצוות האלה שאריסטו לא יכול להכיר אותם, כי הן לא מתבקשות מהטבע האנושי, אלא הן מצוות שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם, ואלמלא שהוא ציווה אותם, לא היינו מקיימים אותם, לא היינו יודעים אותם בכלל. למה הרמב״ם מתנגד לביטוי מצוות שכליות? מפני שהוא סובר שגם המצוות השמיות הן שכליות. דהיינו, אם אתה אומר שרק מצוות כגון לא תרצח וקבל את אביך ואת אמך הן מצוות שכליות, פירוש הדבר, לכאורה, שהמצוות כגון בשר וחלב ושעטנז, הן מצוות שאין בהן שכל, כלומר אין בהן טעם. אבל הרמב״ם מתנגד לזה בכל תוקף. הרמב״ם סובר שלכל תרי"ג מצוות יש טעם הגיוני, יש טעם שהאדם יכול להבין אותו. לא זה בלבד, אלא שאלמלא האדם היה יכול להבין את הטעם, אז לא היו ניתנות המצוות האלה. כי המצוות האלה ניתנו לתיקון האדם, לתיקון המידות ולתיקון הדעות. ובשביל להבין איך הן משפיעות על תיקון המידות ותיקון הדעות, אתה צריך להבין מה עניינה של המצווה, מה טעמה של המצווה. לכן בסוף ספר עבודה, במשנה תורה, הוא כותב שראוי לאדם להתבונן בכל מצוות התורה, ולתת להם טעם, לכל מה שהוא יכול להבין, לתת טעם. לא זו בלבד, אלא שבמורה נבוכים בחלק השלישי, הוא מקדיש עשרות פרקים, ועובר מצווה אחרי מצווה על כל תרי"ג מצוות, כדי לתת להם טעם הגיוני, טעם שכלי. לכן הרמב״ם לא מוכן לקבל מינוח כזה שקורא למצוות האלה שהאדם מקיים אותם באופן טבעי, בשם שכליות. כי משמע מכאן שהאחרות הן לא שכליות. כלומר שהן לא הגיוניות, שאין בהן היגיון. הרמב״ם לא מסכים לזה בשום אופן, אלא מה? יש מצוות שבאמת האדם מקיים אותן באופן טבעי, הן שייכות למוסר הטבעי של האדם. ויש מצוות שהן מצוות שמעיות, היינו שאלמלא נצטווינו, לא היינו מקיימים אותן, לא היינו יודעים לקיים אותן, אבל כאשר ניתנו לנו, אז אנחנו מבינים את האמן, וטעמן הוא בהקשר של תיקון המידות ותיקון הדעת. והדוגמה פשוטה, כן? אם אנחנו מדברים על מצוות שבת, אז אנחנו מעצמנו, אלמלא שהתורה ציוותה אותנו על השבת, היינו מעצמנו מחליטים שאנחנו צריכים יום אחד בשבוע לשבות? מה פתאום? מפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, אז לכן אנחנו צריכים לשבות ביום, כל יום שביעי? ודאי לא היה עולה בדעתנו אלמלא שהתורה ציוותה אותנו. אבל כאשר התורה מצווה אותנו, את מצוות השבת, במקרה זה היא גם אומרת לנו בפירוש את הטעמים, היא אומרת, כדי שנזכור שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, או טעם אחר, למען ינוח שורך וחמורך וינפש בין עמתך והגר. כלומר שיש גם טעם אמוני של חיזוק הדת של האמונה בבריאת העולם, גם טעם חברתי, סוציאלי, אבל גם הטעם החברתי הסוציאלי, לא היינו יודעים מעצמנו שכך זה צריך להיות, שאנחנו צריכים פעם בשבוע שבעה ימים, פעם בשבעה ימים לתת יום אחד של חופש. למה לא פעמיים בשבוע חצי יום? למה לא משהו אחר? למה לא כמה שעות בכל יום? ודאי שזאת מצווה שמעית, אבל מצווה שמעית שיש לה טעם, יש לה היגיון, היא מקדמת את אותן המטרות שמקדמות המצוות האלה שאחרים קראו להם שכליות. איך הרמב״ם היה קורא למצוות השכליות? אולי מצוות טבעיות, מצוות שאדם מקיים אותן באופן טבעי. אבל כשאתה קורא להם שכליות, אתה כאילו אומר שלאחרות הן לא שכליות. טוב, אז אם כן, מה בעצם קרה פה בשמונה פרקים? עד פרק חמישי, הרמב״ם עוסק בדברים שמתאימים לכל אדם, וגם לפילוסופים. לפילוסופים יש בהחלט מה ללמוד את חמשת הפרקים הראשונים של הרמב״ם ולהסכים איתם. אבל הפרק השישי מגלה משהו חדש, הוא מגלה את ההתגלות, את ההתגלות האלוקית אל האדם, את השמיות. וזה דבר שלא קיים אצל הפילוסופים. וזהו היסוד של התורה, של התורה שניתנה לנו בהתגלות אלוקית, במצווה אלוקית, שמעית, שאנחנו שומעים, שמענו את כל אלוקים חיים מדבר אלינו מתוך האש.
וכך ניתנה לנו התורה. אז כאן מופיע בעצם הפרשת, מופיעה פרשת הדרכים. מכאן, פרק השביעי, הרמב״ם כבר עוסק בנבואה, ובסופו של דבר בנבואת משה רבנו. דהיינו, הוא מגיע לזה שפסגת האנושיות היא לא רק בזה שאתה יודע מהי דרך האמצע במידות, ואתה מכוון את מעשיך בשביל לדעת את השם, בשביל לדעת את המושכלות והמושכלות העליונים בפרט, אלא התכלית האנושית יש לה דרגה יותר גבוהה, והיא לקבל את כל מה שמשה רבנו קיבל. לקבל את תורה, ובעזרתה להגיע לדרגה שהיא פסגת ההישגים האנושיים. מעבר למה שהפילוסוף יכול להציע לאדם שלא מכיר בהתגלות. אז יוצא שהפרקים השישי והשביעי הם בעצם הפרקים של האמונה היהודית. אגב, פרק שמיני בשמונה פרקים הוא בסך הכל כן נספח, כי הוא עוסק בשאלה אם יש לאדם בחירה חופשית, והשאלה הזאת היא בעצם שאלה מקדמית, זו שאלה שהיה צריך לשאול אותה לפני פרק א', אבל הרמב״ם מניח את ההנחה הפשוטה של האדם יש בחירה חופשית, זה בעצם המחשבה של רוב בני אדם ככולם, והאינטואיציה של רוב בני אדם ככולם, שיש להם בחירה חופשית, אז הוא מניח את זה כהנחת יסוד, שהוא כותב את הפרקים הראשונים, והוא משאיר לסוף בתור נספח את הדיון בשאלה של האם יש לאדם בחירה חופשית, כמובן שהוא מגיע למסקנה שכן, אבל זה נספח לספר, למאמר. המאמר בעצם מסתיים בסוף פרק שביעי, כשהוא מגיע אל הדרגה של נבואת משה רבנו. אז זה לגבי שמונה פרקים. עכשיו נעקוב מה קורה במורה נבוכים. שוב פעם, במורה נבוכים, כל החלק הראשון, וגם חלקו של החלק השני, עד פרק י' ג', הוא כולו מתאים להוגה האנושי הכללי, הוא מתאים לפילוסוף. הוא עוסק בהבחנת הישות האלוקית כישות שהיא אחדותית, שאין בה הגשמה, שאין בה תארים שונים, שהיא אחד פשוט, ואחר כך הוא עוסק בהוכחת המבוקשים האלה, דיינו מציאות האל, אחדותו ואי גשמיותו. כל זה עד פרק י' ג' במורה נבוכים, יכול לקרוא כל פילוסוף ולהגיד, אני מסכים למה שאתה אומר. מה קורה בפרק י' ג'? בפרק י' ג' הרמב״ם נכנס לשאלה של קדמות העולם או חידושו. אני אגיד כמה מילים משם, פרק י' ג', כאשר הרמב״ם מציג את הדעות השונות, והוא אומר שהדעה הראשונה היא הדעה שהעולם נברא אחר העדר, כלומר שנברא יש מאין, והדעה הזאת היא דעת כל מי שהאמין תורת משה רבנו עליו השלום, שהעולם בכללו, רציני לומר, כל נמצא מלבד האלוה התעלה, האלוה המציאו אחר העדר המוחלט. טוב, והוא כותב על זה, וזאת היא יסוד תורת משה רבנו עליו השלום. הדעה הזאת היא יסוד תורת משה רבנו עליו השלום. אחר כך הוא מביא את דעת הפילוסופים, מחלק אותה לשניים, דעת אפלטון ודעת אריסטו, שהחומר הוא קדמון, והאל יצר מחומר הקדמון את העולם. דעת אריסטו, שהעולם כולו כמות שהוא, הוא קדמון, דהיינו, אין לו התחלה. לא פעם מצב שבו העולם כפי שאנחנו, אנחנו מכירים אותו. זה נשמע כשטות מבחינה מדעית, כי כל אחד יודע שהעולם הוא לא כמו שהוא עכשיו היה מאז ומתמיד. כל המדעי הטבע, בהוכחות מוכרחות, יודעים להוכיח שהעולם הוא לא כמו שהוא היה מאז ומתמיד, אלא שהוא התפתח, הוא התחיל מאיזשהו מצב קודם, ראשוני, והתפתח למה שאנחנו רואים היום. אבל בזמן, בעולם העתיק וגם בימי הביניים, עדיין היו מוכנים לקבל את הדעה
שהעולם כפי שאנחנו מכירים אותו, עם כל המינים של בעלי החיים והצמחים וכו', והכוכבים וכו', הכל היה קיים מעט תמיד אחורה בזמן לאין סוף. עולם קדמון. רמב"ם ביושרו האינטלקטואלי אומר שהוא לא יכול להוכיח הוכחה מופתית את חידוש העולם. הוא אומר מה שהוא יכול לעשות זה קודם כל להראות שאין שום הוכחה על קדמות העולם, שכל מי שחושב שהוא הוכיח שהעולם קדמון זה טעות, אין שום הוכחה על קדמות העולם, ויש גם הסתברות, יש הסתברות יותר גבוהה לכך שהעולם הוא מחודש, על פי כל מיני... הסתברות, אבל לא הוכחה מוחלטת, והוא אומר בפירוש, את הדבר הזה מתוך הנביאים. אנחנו, אני אקרא גם כמה מילים מפרק ט"ז ב... אם כן, שאלת הקדמות או החידוש, אומר הרמב"ם יסוד תורת משה רבינו. יש מקום נוסף חשוב. עולם, גם זה יותר גדול של תורת משה רבינו. זה בי"ג העיקרים, שאותם הרמב״ם מונה ומסביר בהקדמת פרק חלק, מה שנקרא פרק חלק, בעצם זה לא הקדמה, זה הפירוש למשנה הראשונה של פרק חלק בסנהדרין, ושם אומר הרמב״ם, בעיקר הרביעי מי"ג העיקרים, אגב, י"ג העיקרים זה בעצם דבר שהרמב״ם חידש, זה לא כאילו בתור איזה מושג ידוע, י"ג העיקרים של האמונה. יש י"ג מידות שהתורה נדרשת בהם, יש י"ג מידות רחמים, אבל י"ג העיקרים של האמונה זה חידוש של הרמב״ם, והעיקר הרביעי הוא הקדמות של האל והחידוש של העולם, שהעולם הוא לא קדמון. והוא כתב בתחילה את העיקר הזה בלשון הבאה. היסוד הרביעי הקדמות, והוא שזה האחד המתואר, הוא הקדמון בהחלט, וכל נמצא זולתו, הרי הוא בלתי קדמון ביחס אליו. והראיות לזה בכתובים רבות. ואחר כך נוסף פה משפט ארוך, שלא היה בנוסח המקורי של פירוש המשנה, אלא הרמב״ם מוסיף אותו עשרות שנים אחרי שהוא כתב את פירוש המשנה. מהו המשפט? ודע, כי היסוד היותר גדול של תורת משה רבנו, הוא היות העולם מחודש, המציאו השם ובראו אחר ההיעדר הגמור. וזה שתראני סובב סביב עניין קדמותו על דעת הפילוסופים, וכדי שיהיה המופת על מציאותו יתעלה מוחלט, כמו שבארתי וביררתי במורה. כלומר, הרמב״ם מזכיר פה, בהערה שהוא כתב על הדור, אני לא יודע אם כולם יודעים, אבל יש לנו כתב הירוש, שנשמע במשך מאות שנים, בחלי, בדמשק, ונקנה במש, הביאו את כתבי היד האלה לספריות באירופה. הכתב היד השנה הוא מכיל את כל חמשת הסדרים הראשונים, חוץ מסדר תיארות שעבד, והוא כתוב בעצם כתב ידו של הרמב״ם, ותיקונים שהרמב״ם ביצע על כתב היד, במשך השנים. אחד התיקונים זה התוספת הזאת, שהוא הוסיף ליסוד הרביעי, שבו הוא כתב, כמובן בתחילה, שהקדוש ברוך הוא הקדמון, והעולם בלתי קדמון, אבל אחר כך הוא הוסיף, תדע לך שזה היסוד היותר גדול של תורת משה רבנו, להיות העולם מחודש. ואם אתה רואה שאני במורה נבוכים
כתבתי הוכחות למציאות האל, גם אם נניח שהעולם קדמון, זה בשביל שההוכחה תהיה מושלמת, שהיא לא תהיה בה, לא תתחיל מזה שאנחנו אומרים העולם מחודש, ואם הוא מחודש, ודאי שהוא, יש מי שחידש אותו. אלא אני רוצה להוכיח את מציאות האל, לא על סמך ההנחה הזאת. אז לכן כתבתי במורה את, את, את ההוכחות האלה שמוכנות להניח את הקדמות של העולם, אבל תדע שהיסוד היותר גדול של תורת משהנו, זה, של משה, תורת משה רבנו, זה היות העולם מחודש אחר ההדר. וזה מה שהוא כתב גם בפרק י' ג' כפי שקראנו מקודם. אז מה קורה כאן? התגלות, חידוש העולם, זה שתי אמירות אקוויוולנטיות מבחינה פילוסופית. מדוע? מי שבעולם קדמו, הוא בסך הכל מי שמקיים את הסדר של העולם, הוא מקיים את החוקיות של העולם, של כניסה לתוך הטבע, מצד האל. האל לא משנה את הטבע, הוא מזיק המושג של ההתגלות, או במילים אחרות המושג של נס, לא קיים אצל אריסטו. ואילו אצלנו הוא היסוד של כל התורה כולה. כי התורה ניתנה בהתגלות, וירד השם על הר סיני. אצל אריסטו השם לא יורד לשום מקום. בהמשך שפעמים, ודע כי היא, אם האמנת חידוש העולם, יהיו האותות כולם אפשריים, האותות זה היינו הניסים, ותהיה התורה אפשרית. אריסטו, טיפול התורה כולה כללה. אלו לא מתבייש להגיד. אם הפריש הקדון, הייתי צריך להפסיק להאמין בתורה, מפני שהתורה ניתנה בהתגלות. התורה היא לא משהו טבעי שנמצא בטבע של האדם, כמו שחשב אריסטו לגבי המידות הטובות וכדומה, שזה עניין טבעי, שהאדם הוא צריך ללכת בדרך המאוזנת, ולחשוב בשכלו מה הוא צריך לעשות. נכון, כל הדברים האלה הם נכונים, אבל יש לנו גם התגלות אלוקית, יש לנו גם שמעיות, יש לנו גם וירד השם על הר סיני. וזה הבדל תהומי, זה הבדל שמשנה את הכל. וכך נס עוד גורם אחד, עוד עניין אחד. איפה הרמב״ם כותב שנפלו הפילוסופים מפלה שאין להם ממנה תקומה? בתחילת חלק שלישי במורה, כשהוא עוסק בעניין ההשגחה הפרטית, והוא אומר שהפילוסופים, דהיינו אריסטוטליים, חשבו שהאל לא יודע את הפרטים של מה שקורה בעולם שלנו. את הפרטים הוא לא יודע. הוא לא מתנהגים, הוא לא יודע מה קורה עם איזה עץ שנופל מהשלג. הוא לא יודע את הפרטים. הוא בסך הכל מקיים את העולם. מקיים את החוקיות של העולם. יש לו השגחה כללית, אבל אין לו השגחה פרטית. והם יודעים ב... הוא אומר, העיקר הוא שהכל עיניו משתתות בכל, שעיניך פקוחות, להגיד שיתך בכל. גם זה יסודית. כבוד הרב, האינטרנט שלך הוא קצת קטוע, אולי אם תחווה את הווידאו, אולי נוכל לשמוע יותר טוב. פשוט לפעמים אתה נכנס ויוצא. בסדר, שומעים? כן, עכשיו שומעים יותר טוב. אני חוזר. ההנחות של האמונה היהודית, הן בריאה, התגלות,
והשגחה פרטית הן שלושה דברים אקוויוולנטיים. כי מי שברא את העולם, הוא יכול גם להיכנס לתוך הטבע, יכול לשנות את חוקי הטבע, כרצונו. הוא יכול לעשות נס, הוא יכול לעשות נס גלוי, הוא יכול לעשות נס נסתר. נסתר הוא העתיד, והוא נותן שכר ועונש לעושי מצוותיו, באופן של ידיעה, לא רק כתוצאה טבעית. אם אריסטו היה מדבר על שכר ועונש, היה מדבר על זה במובן שמי שעושה שטויות, אז הוא בסופו של דבר יסבול מזה. אז תהיה לו תוצאה טבעית שהוא עשה משהו לא טוב. אבל אנחנו לא מדברים כך, אנחנו אומרים ככל דרכיו משפט. כל מאורע שקורה לאדם, גם אם הוא קרה בגלל איזה תופעת טבע, הכל נלקח בחשבון. לפום צער האגרה. אדם מקבל שכר ועונש בדיוק, לפי שקילה מדויקת, שאין שוקלים אלא בדעתו של אל דעות ברוך הוא, כך אומר הרמב"ם הלכות תשובה, ששוקל את כל המאורעות של החיים, עם כל הפרטים, עם כל מה שעבר על האדם במאורעות, ועם כל מה שהוא עשה טוב או עשה לא טוב, והכל במשקל ובצדק מוחלט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. כל זה הוא קשור לנושא של הבריאה. יש לנו בריאה, התגשמיות, שזה היינו השגחה פרחבון, כל היסודות האלה הם בעצם אקוויוולנטיים זה לזה. זהו היסוד יותר גדול של תורת משה רבנו. שם נפלו הפילוסופים הפלה אשר אין להם אין תקומה, ממנה תקומה. שם נפרדו את רחב של הרמב״ם מהפילוסופים. ואז הוא עובר בחלק השני של המורה לנבואה ולמעשה מרכבה. למעשה מרכבה זה כמובן נוגע להשגחה. ואחר כך לשכר בעונש, להשגחה הפרטית, ואחר כך לטעמי המצוות, כל החלק השלישי כולו תורה, כולו עוסק בהשקפת היהדות, באמונת ישראל. אז מצד אחד, כמובן שהרמב״ם, כפי שאמרתי, מאוד העריך את הידע המדעי, הוא בעצמו היה איש מדע, היה מעורב בידע המדעי, הוא הכיר את כל המדעים שהיו בזמנו, הוא כתב גם ספרים בנושאים מדעיים, קודם כל ברפואה, אבל גם לא רק ברפואה, גם במתמטיקה. ידוע שהוא חיבר חיבור על ספר מתחי החרוט של אפולוניוס, הוא כתב עליו חיבור שפרש אותו. הוא הכיר את כל המדעים והעריך מאוד את הגדלות המדעית של הפילוסופים היוונים, שלו בראשם ותלמידיו, אבל היסודות הפילוסופיים החשובים ביותר לחיי האדם, שכולם תלויים באותן הנקודות שהזכרנו שבהם הפילוסופים נפלו, או יותר נכון, הרמב״ם האשים אותם, אני חושב שהוא לא האשים, הוא כותב גם בכמה מקומות, שאין מה להאשים אותם, כאשר הם לא נחלו תורה, הם לא באו מתרבות שהכירה את התורה, שהכירה את ההתגלות האלוקית. אבל צריך לדעת שזאת מפלה שאין ממנה תקומה. אז אם כן, בזה אנחנו בעצם מבינים איפה הרמב״ם הוא פילוסוף, ואיפה הוא מפסיק להיות משועבד לפילוסופיה האריסטוטלית, ודוחה אותה מכל וכל, ולוקח אותנו אל מחוזות האמונה, שזה ריאם יש מאין, שזה התגלות אלוקית ומתן תורה, ושזה השגחה פרטית ושכר בעונש, שזה עולם אחר לחלוטין מהעולם של אותה השלמות האנושית הפילוסופית, שעם כל הכבוד לה, היא חסרה בלוקה בדבר
חשוב ביותר בסופו של דבר, שכל אדם עתיד ניתן דין לחשבון, גם האדם הנוכרי, לא רק היהודי, כל אדם עתיד ניתן דין לחשבון לפני הקדוש ברוך הוא. זה לא מספיק שהוא הכיר באיזה שהם אמיתות פילוסופיות, וזה לא מספיק שהוא יחשוב שאם הוא יעשה דברים שאינם כעוגן, אז הוא יסבול מזה מפני שזה הטבע של האדם. אלא כל אדם יש לו מצוות מאת השם. גם לגויים מצוות בני נוח, בישראל מצוות, תרי"ג מצוות, ושם באה האמונה כאנטיתזה גמורה לתפיסה הפילוסופית. עד כאן מה שרציתי להיום, ואם יש לכם שאלות, אז נשמח לשמוע וננסה לענות עליהם. תודה רבה כבוד הרב. אם יש למישהו שאלה, נא להרים יד, אם נכנסים לתוך ה-reactions, שם להרים יד. אתה לא נשמע טוב, ידידנו, אני לא שומע אותך היטב. אז שלומי, יש לך שאלה? כן, קודם כל רציתי להודות לרב על הרצאה נפלאה ומעניינת. אז כתבתי את זה בצ'אט, אבל רק לבטא את הרעיון. אז הרב דיבר על הצמדותו של הרמב״ם להגותו של אריסטו, ו דעתו הבסיסית שהכל ניתן להשגה, שניתן להשיג את הכל על ידי החשיבה האנליטית. אולם, דומני שביד החזקה בהלכות יסודי תורה, בפרק פט, הרמב״ם כותב שבעצם התשובה לשאלה איך האל יודע את הכל מקודם, ולמרות הכל יש לנו בחירה חופשית, ועל המצאותו של האל, כפי שהוא, שדבר זה אין כוח בפה לאומרו, לא באוזן לשמוע, ולא בלב האדם להכירו על בוריו. שזה משהו שנשמע מאוד מאוד אנטי-אריסטוטלי. וזה זה כאילו, זה פער תהומי ביסודות האפיסטמולוגיה וההגבלות של הידיעה. וכאילו, נראה ש הרמב״ם לא באמת צמוד לפילוסופים כלל וכלל, ושהוא בנה, הוא לקח כמה מחשבות מאריסטו כפי שהוא אומר בכמה מקומות, ויש הדים של הניאופלטוניזם בכמה מקומות, אבל על הידיעה ועל כל הדברים שמצביעים עליהם, שרוב האנשים מצביעים עליהם כנקודות קשר, נקודות של השקה בין הרמב״ם לאריסטו, לא נראה לי שהם באמת נקודות השקה. אז אם הרב יכול להבהיר בעניין זה, הוא לא יודע. טוב, זה נכון שהנושא של ידיעת השם, זה אחת מהמחלוקות היסודיות, כפי שגם הזכרתי. הרמב״ם אומר שהפילוסוף חושב שאין אפשרות באופן מוחלט להכרת כל הפרטים, מפני שהפרטים הם אינסופיים, ואין אפשרות של ידיעה שכוללת דברים אינסופיים. אז כמובן שהדעה הזאת, זאת דעה שהרמב״ם פוסל אותה, הוא לא מקבל אותה כלל וכלל, אבל זה עדיין לא אומר שהמושג של האל האריסטוטלי הוא מושג שונה לחלוטין מהמושג של האל הרמב"מי. מפני שהדבר הזה שהפילוסופים קראו לאל בשם הסיבה הראשונה, זה דבר שהוא מקובל על הרמב"ם בהחלט. הוא האמין שהעולם באמת משתלשל בדרך סיבתית מהישות האלוקית, עובר דרך ישויות רוחניות שהם השכלים הנבדלים, מגיע
עולם של הישים הנצחיים, שזה לדעתם היו הגלגלים והכוכבים, שאגב, היום אנחנו לא מקבלים את זה, אנחנו לא חושבים שהכוכבים, קודם כל אנחנו לא חושבים שיש גלגלים, אבל גם הכוכבים, אנחנו לא חושבים שהם ישויות נצחיות, שהם ישויות מאיזה חומר שהוא שונה מהחומר של כדור הארץ. מה שאצלם היה דבר ברור ומוסכם, שהגרמי השמיים הם עשויים מחומר חמישי, לא מהיסודות שיש בכדור הארץ. והרמב״ם חשב שזה נכון. אז הוא מבחינה זאת כן הולך עם הפילוסופים, אבל הוא אומר שלמרות שזה התיאור של העולם, התיאור העולם הזה שהוא מביא באמת בפרק ב' וג' וד' של הלכות יסודי התורה, אגב, את העניין של הידיעה הזה הוא משאיר לסוף הלכות תשובה, אבל שם, בהלכות יסודי התורה, הוא מדבר על זה שהמבנה העולם, תמונת העולם, היא כמו שסרטטו את הפילוסופים היוונים, אבל בהבדל אחד עצום, שלדעתנו העולם נברא, כיוון שהעולם נברא, יש מאין שזה לדעתם נמנע, זה דבר שהוא בלתי אפשרי, אפשרי, אז גם אפשרי את ההתגלות, גם אפשרי עם הניסים, גם אפשרי את ההשגחה הפרטית במובן הזה של ידיעת הפרטים והמושג של שכר בעונש, כל זה, זה כבר אמונת ישראל. אבל זה בהחלט יהיה נכון לומר שהרמב״ם בתמונת העולם עד הנקודה הזאת, שהיא אומנם נקודה קריטית שמשנה את כל התפיסה, אבל עד הנקודה הזאת הוא בהחלט מסכים עם הפילוסופים, הוא חושב שהתיאור של העולם שלהם הוא תיאור נכון. אז זה פחות או יותר הדברים שרציתי להראות בדברים שדיברנו. תודה רבה על ההבהרה. נשאלה עוד שאלה אחרת, בבקשה. שאלה אחרת, אני ראיתי על המסך, אבל אני לא זוכר אותה, אז בבקשה תשאלו. נדמה לי שפרופסור קפלן, לורנס קפלן, רצה לשאול שאלה. פרופסור, אתה על מיוט. כולנו אסירי טובה לרב שילת על העבודה הענקית המדעית שעשה הכנת כל המדורות ותרגומים של כתבי הרמב״ם, אבל בנוגע לפירוש הרמב״ם, אני באמת כתבתי מאמר על שמונה פרקים, ויש לי גישה אחרת. בקיצור, נדמה לי שעניין של שכליות, זה לא שהמצוות השביעיות שכליות, אבל אין שום מצוות שכליות. בכלל, כמו שהרמב״ם אומר במורה נבוכים, חלק א', פרק ב', חלק ב', פרק ל', ג', עניין של שכל, זה עניין של אמת ושקר, עניין של תיאורטי, ולא עניין של מעשים. אבל העיקר נדמה לי שכל עניין של שמונה פרקים, בוודאי, ציות למצוות של התקהלות לעניין של מחלות אסורות וכו' וכו', זה דבר חשוב, מחויב, אבל כמו שהרמב״ם אומר בפרק ד', ואני חושב זה אותו הדבר בפרק ב', כל עניין של ציות למצוות הוא אמצעי כדי להשיג מעלת המידות, וזה אמצעי כדי להשיג את ידיעת השם. אז בוודאי הוא חולק על הפילוסופים, אבל זה בעניין של פרט, לא בנוגע לתכלית האדם ודרך החיים, זה הוספה, אין זה שהוא חולק מכל וכל. זה דבר אחד. בנוגע לבריאה של יש מאין, השאלה היא, אם זה היה כל כך חשוב יסודי בשביל הרמב״ם, בריאה יש מאין, אז מדוע כשכתב את היו גימל עיקרים בפרש המשנה, לא דיבר על זה. לאחר 20 שנה הוא הוסיף הערה, אם זה כל כך חשוב, אז הוא היה צריך לכתוב על זה שחור הלבן בתחילה, וגם כי במשנה תורה, בכל פרק א',
של המשנה תורה, הוא אינו, אין המילה בורא מופיע, הוא מדבר, הקדוש ברוך הוא ממציא כל נמצא, ביסוד דלת של היו"ד קרים, קדמון, זה קדמון, זה עניין של קדמון, זה סיבה ראשונה, אז נדמה לי, אני יכול להוכיח את זה, שהרמב״ם שינה את דעתו בין הזמן שכתב הפירוש המשנה ומשנה תורה, ובין הזמן שכתב המורה נבוכים, ורק כשכתב המורה נבוכים, וכשהוסיף את ההוספות על פירוש המשנה, אז חשב שעניין של בריאה יש ביין כל כך חשוב. אינני חושב שהוא היה לו הדעה בתחילה. כן. טוב. אני אחזור על השאלה בקצרה. הרב לורנס קפלן הוא שאל שתי שאלות. אחת הייתה לגבי בהקדמה בשמונה פרקים על ההבחנה בין שמעיות לשכליות, שהוא טען שהם כל המצוות הן שמעיות, לא שכליות. והטענה השנייה הייתה, והוא קישר את זה עם חלק א' פרק ב', ששכליות זה אמת ושקר לעומת שמעיות שזה טוב ורע. וההערה השנייה הייתה לגבי פרופסור, תזכיר מה הייתה ההערה השנייה שלך, סליחה. כן, שההערה שהרמב״ם הוסיף לפרש המשנה, לאחר שכתב המורה נבוכים על עניין של נחיצות אמונה בבריאה יש ביין, אם זה כל כך, אם הרמב״ם כשכתב פרש המשנה, גם כתב משנה תורה, אם זה כל כך יסודי, מדוע לא כתב את זה? כשכתב את משנה תורה בפרק א' של משנה תורה, הקדוש ברוך הוא ממציא כל נמצא, אין שום אזכור של בריאה. וגם כן בדלת היסודות הראשונים, בי"ג העיקרים, אינו מדבר על בריאה. זה עניין של קדמון של סיבה ראשונה. אז נדמה לי שהרמב"ם כשכתב הפירוש המשנה מלכתחילה ואת משנה תורה, כל עניין של בריאה יש מאין לא היה כל כך יסודי, ושינה את דעתו כשבא לכתוב את מורה נבוכים, וזה מדוע הוסיף את ההערה שלו לאחר, לפרש המשנה לאחר שכתב המורה נבוכים. טוב, אני חושב שהעניין של בריאה יש מאין, זה דבר שלא יכול היה הרמב״ם לחשוב אחרת בצעירותו, מפני שגם השמונה פרקים, שבו הוא מדבר על השמעיות, גם שם, הוא בעצם מדבר על זה שהאל מתערב במציאות, נכנס לתוך העולם. הוא לא יכול לקבל דבר כזה שהאל נכנס לתוך העולם, אלמלא האמונה בבריאה. מפני שאם העולם הוא לא נברא, אז אין מצב שבו מישהו יכול לחדור לתוכו. האל לא יכול לחדור לתוך העולם שהוא קדמון. אם הוא סבר, וכמובן שהוא סבר, שהתורה היא שמעית, כלומר שאנחנו קיבלנו אותה בהתגלות, אז פירוש הדבר שהוא האמין בבריאה מלכתחילה. זה שהוא במשנה תורה לא מדגיש את העניין של הבריאה יש מאין, זה מפני שכפי שהוא כותב בהערה הזאת שהוא הוסיף, הוא רוצה לתת אמונת האל בלי לסמוך על החידוש. הוא אומר, אמונת האל זה דבר שהוא ממציא כל נמצא, ממציא כל נמצא, גם אם תפרש את זה כמו אריסטו, הוא עדיין ממציא כל נמצא, והוא עדיין הסיבה הראשונה. אבל ברור שלשיטתו הוא ממציא כל נמצא, זה בורא, זה בורא יש מאין. הוא ממציא כל נמצא, וזה גם ב-י"ג העיקרים, בעיקר הראשון,
אז הוא כותב שכל הנמצאים נמצאים מהמיטת הימצאו, והמיטת הימצאו הזאת פירושה שהם נוצרו, הם לא שהם לא שהם רק קיימים, אלא שהם נוצרו. אבל בסדר, אני אומר, הדבר הפשוט ביותר הוא שהוא לא יכול לקבל את ההתגלות בלי הבריאה. כי התגלות פירושה כניסה לתוך הטבע. אבל הרי הרמב״ם בחלק ב' פרק למד ב' של המור אומר שעניין של, הוא מסכים עם הפילוסופים של נבואה זה עניין טבעי, רק שהשם יכול למנוע נבואה, אבל עניין נבואה בעצמה, הוא אומר, זה עניין, הוא מסכים עם הפילוסופים שזה עניין טבעי. נכון, נכון, כי מדובר על נבואה במובן של כוח המדמה, שהוא מצליח לראות דברים שהם לא רואים אותם בחושים, זה הכוחות הפרפסיכולוגיים של האדם, בסדר גמור, זה נכון, הוא אומר שיש נבואה גם לדעת אריסטו, אבל זה לא הנבואה של נבואת משה רבנו, זה לא הנבואה של בירד השם על הר סיני, זה משהו אחר לגמרי. מה שרמב"ם חושב על נבואה, משה רבנו, זה במורבוכם זה דבר לא כל כך ברור, אבל זה עניין שאין זה אולי המקום כדי לדבר על זה. נכון, זה נושא אמור. כן. תודה רבה. כן, כן. כבוד הרב, אם אני יכול לשאול שאלה, בעצם זה סוג של נדבך לשאלה הראשונה שהפרופסור שאל, לגבי ההבחנה בין מצוות שכליות למצוות שמעיות. גם לי נדמה שלדעת הרמב״ם כל המצוות הן שמעיות, בכך שמקור החיוב בהם הוא ההתגלות והציווי האלוהי, ולא בעצם זה שיש להם טעם או אין להם טעם. היותם בעלי טעם או בלי טעם, זה שיש לכל המצוות טעם, או זה שיש מצוות שהן נדמות, שהן שכליות, ואנחנו רואים באופן יותר פשוט שיש להם טעם, זה בגלל שזה מתחבר לתפיסות שלנו של טוב ורע, שאלה בעצם עניינים של מפורסמות, ועניינים של קונבנציות חברתיות, זה לא באמת שהן יותר שכליות מאשר המצוות השמעיות, אבל עדיין הם כולם שמעיות, כי אנחנו חייבים לעשות אותם ראשית כל כי אלוהים אמר, ולא בגלל שיש להם איזשהו טעם. לעומת אותם מותקלים... אני מסכים איתך שבדי שאנחנו חייבים לקיים את כל המצוות מפני שהקדוש ברוך הוא ציווה להם, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבך לחלק שלישי, פרק י"ז במורה, ושם הרמב״ם כותב, בהקשר של השכר ועונש והצדק המוחלט של הקדוש ברוך הוא, אז הוא כותב, והוא, שהמשפט מחויב בהכרח בחוקו יתעלה, והוא, שיגמול העובד על כל מה שיעשה ממעשה הבור והיושר, ואף על פי שלא צווה בו על ידי נביא, ושיענוש על כל מעשה רע שיעשהו האיש, ואף על פי שלא הוזהר ממנו על ידי נביא, אחר שהוא דבר שהשכל מזהיר ממנו. רצוני לומר, העזרה מן העוול והחמאס. ואמרו, אין הקדוש ברוך הוא מקפח זכות כל בריאה. אז שם אתה רואה שהוא כן נותן מקום חשוב למוסר הטבעי, אבל כמובן ש... אחרי שהתורה מצווה אותנו את כל התרי"ג מצוות, כולל המצוות הטבעיות, אז הן כולם הופכות להיות בדיעבד לשמיות. אנחנו חייבים לקיים אותן לא רק מפני שאנחנו מרגישים שהן נכונות, אלא מפני שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. טוב, אני מודה לכם על ההזדמנות, היה מעניין גם לשמוע אתכם, ועלו והצליחו. תודה רבה כבוד הרב, ותודה לכולם שבאתם. השיעור הבא שלנו יהיה בעוד שלושה שבועות. דוקטור אלנתן חן הולך לדבר איתנו על חוכמת הלשון אצל רבי יונה אבן ג'נח, שזה, אני בטוח שזה יהיה שיעור מאוד מאוד מעניין.
ושוב פעם, תודה רבה, רב שלט, מאוד נהננו לשמוע ממך. תודה רבה. אלי, אולי אפשר להשאיר פתוח לרגע? אולי נוסיף איזה משהו? עוד איזה חצי דקה? כן, רק אסגור את ההקלטה. בסדר גמור. תודה רבה, הרב. בבקשה.